כן, רבותיי, נלמד על כוחו של הוויתור. כמה זה שאדם מוותר ולא מקפיד, הקדוש ברוך הוא דווקא הפוך, הוא אוהב אותו, והוא עושה לו דברים טובים. אני רוצה לספר לכם סיפור קצר, אבל סיפור מעניין. לראות שאדם מוותר, הוא מקבל. היה אחד שבא לרב, הרב זעיד, ואשתו רוצה לספר לו סיפור, אשתו של אדם. היא אומרת לרב זעיד, תשמע, אחרי ההרצאה, באו אליו, אומרת לו, הרב זעיד, אני רוצה לספר לך משהו קרה איתי. למה קרה? היא אומרת לו, הלכתי עם בעלי לקנות הבעת יום הולדת, הבעלי רצה לקנות לי את הבעת יקרה מאוד, את הבעת יהלום. והנה, הגענו לחנות. הטבעות של החנות, של היהלום, היו במבצע האלף. מה זה מבצע האלף? הטבעת האלף, מקבלים אותה בזיל הזול. מי שקונה את הטבעת האלף, מקבל את הטבעת בזיל הזול. במקום שתעלה לך עכשיו איזה 1,500 שקל, 2,000 שקל, תקנה אותה ב-200 שקל. למה? זה מבצע האלף. בדיוק הגיעו לטבעת האלף. האישה הזאת נכנסה לחנות, והיא רצתה לקנות, ובדיוק באה המזל שלה לטבעת האלף. אבל מה? הייתה שם עוד אישה, שגם רצתה לקנות. והיא שמעה טבעת האלף. עכשיו זאת היא אמרה, זאת היא טבעת האלף, וזאת טבעת האלף. למי הוא ייתן? אמר המוכר, אני לא יכול לתת לשתיים, אני נותן טבעת האלף רק לאחד מכם. אתם באתם לחנות לקנות טבעות, מי שתזכה, תזכה. היא מספרת לרב זעיד, האישה הזאת, הרב, אני ויתרתי על הטבעת בשביל האישה השנייה. אמרתי, בורא עולם ישלח לי. אם אני באמת יגיע לי, יגיע לי, לא יגיע לי, לא יגיע לי. היא ויתרה לה. החברה שלה קנתה טבעת יהלום, שזה נקרא טבעת האלף. בדיוק האלף טבעות הגיעה עכשיו. ואז נתנה את זה בזיל הזול, ב-200 שקלים, 300 שקלים, וזהו, במקום איזה 2,000 שקל. החברה שלה, שהייתה באותו רגע בחנות, יכלה גם לקנות את זה, אבל היא ויתרה. היא אומרת, טוב, תיתן את זה לחברה שלי, תן לה לאישה הזאת. היא מספרת לאב זעיד, ויתרתי, אבל השם שילם לי. באותו רגע שהחברה קנתה את הטבעת האלף ואני ויתרתי לה, נכנס בעל הרשת של הטבעות לחנות באותו רגע. והוא התחיל לספר לו, המוכר, אומר לו, אתה יודע, האישה הזאת זכתה לקנות את הטבעת האלף, האישה השנייה ויתרה לה. היא אומרת, יאללה, תקחי את, אני מבטרת, אני אקנה בכסף מלא, מה שמגיע לי אני אקבל. בעל הרשת של הטבעות אמר לו, תשמע, האישה הזאת עשתה מעשה כזה לוויתור, אני עכשיו אומר לך, תיתן לה טבעת בחינם. והיא לא תשלם כלום, לאור המבצע של האלף טבעות, תן לה טבעת בחינם. האישה הזאת ויתרה, אבל היא קיבלה טבעת בחינם. רבותיי, מוויתור לא מפסידים. נראה כאילו מה, עכשיו זאת תקנה, ואני עכשיו אקנה בכסף מלא 2,000 שקל טבעת, אבל אני מבטרת, שהאישה הזאת הייתה פה איתי ביחד, שהיא תקנה. בסוף רבותיי, היא זכתה בטבעת חינם. זכתה, מפה רואים שכוח הוויתור שאדם מוותר בשמיים עושה רעש גדול. והקדוש ברוך הוא זכה אותה לקנות טבעת, בדיוק באותו רגע נכנס בעל הרשת של הטבעות ונתן לה טבעת בחינם. כן, השם תמיד שנזכה לוותר ולראות את הכוח של הוויתור, מהו כוחו בעולם, מה הקדוש ברוך הוא, כמה שמח וכמה יכול להעשיר את הבן אדם בדקה אחת של ויתור.